היי, שלום לכולם. קוראים לי מירה, מי שלא מכיר אותי, ותודה רבה שהגעתם לערוץ שלי. אז היום אני רוצה לעשות פריסה על המצב, מה קורה בזוגיות. אני עוד פעם מזכירה שזו פריסה כללית, וצריך להתחבר ולראות מה קורה ביניכם, אז האם זה מתאים לך או לא. אני גם מזמינה אותך להתחבר אל קפה טארו. את יכולה לסגור עיניים, לדמיין את הבן זוג שלך ולשאול שאלות. תודה רבה, שיהיה נעימה. אז קודם כל אני רוצה לשאול באיזה אנרגיה נמצא בחור. אני רואה שקלף העולם אומר הרבה על או שהוא נמצא בחול. אני רוצה לראות עוד קלף, בואי נראה. אני רואה שזה קלף קשור לסגירת מעגל, כנראה היה ריב פה, היה פה ריב היו יחסים, וזה אומר שסגירת מעגל. זאת אומרת, הוא לא נמצא ביחסים. והאנרגיה שלו, הוא נמצא עכשיו בעבודה, כאילו עבודה רוטינה. עכשיו הוא מתמקד בעבודה שלו. אוקיי. אז עכשיו בואי נראה מה קורה עם בחורה. יש פה שני קלפים אומרים על עזיבה, זה גם מדבר על סגירת יחסים, נגמר, והיא גם הלכה, עזבה, וקלף הזה אומר, היו שם יחסים יותר מדי כאלו, כמו אובססיה כזה, כל אחד, היא הייתה מאוד קשורה אליו, והיה יכול להיות שגם הייתה מקנה, קינה יכול להיות, וכאלו שהוא רק שלי. זה קלף אומר על רכושנות, וכאלו קשה לעזוב, קשה לשחרר. קלף הזה כן אומר, צריך ללמוד איך לשחרר דברים, אבל היא כנראה הבינה שזה לא מתאים לה, ועזבה. היא הלכה, עזבה. אז בכל זאת אני הבנתי כבר שהם בנתק, הזוג הזה, אבל אני אפתח עוד קלף אחד, מה קורה בזוגיות, מה קורה בין הגבר והאישה, מה קורה ביניהם. עכשיו הם נמצאים בבחירה, אפילו שהוא כאילו סגר מעגל, וגם היא עזבה, אבל עדיין הקלפי טארו אומרים שעדיין הם אולי בגלל קלף הזה, וגם קלף הזה אומר שהזוגיות ביניהם היה מהשמיים, הם היו מתאימים אחד לשני, הייתה פה אהבה אמת, אהבת אמת הייתה פה, אהבה ממש, זה זוג מהשמיים, יש פה תמיכה והבנה, אבל קרה פה ריב, איזשהו ריב, ועזבה, וגם הוא סגר, אבל עדיין הם עוד נמצאים במצב של בחירה. אוקיי, אז אני רוצה לשאול מפה מה גבר חושב על זוגיות. נפל פה קלף, ממש נופלים פה קלפים. נפלו לי שני קלפים, אחד אחרי שני, אביר המתות ואס המתות. זה מחובר לבחירה, עדיין, בגלל שאני רואה שהקלף הזה אומר שהזוגיות ביניהם אהבת אמת, והוא כן מרגיש תשוקה, והוא כן רוצה, כן יש פה רצון, יש פה
תשוקה, ובואי נמשיך ולראות מה הוא חושב על זוגיות הזאת. לב שלו שבור. מזל גדי זה גברים שהם קשורים לעבודה ואוהבים להרוויח כסף ומסורים לעבודה. השיעור שלו הוא כן צריך פחות לעבוד ויותר ליהנות מהחיים. עכשיו אני רוצה לשאול לפי טארו מה הוא חושב על אישה הזאת, מה הוא חושב על בחורה. מה הוא חושב על בחורה? האנרגיה פה שהוא חושב שהיא עזבה מגדל, וגם הוא חושב שהיא ככה מצב קרבי כזה, ורבה איתו. יש פה קלף הזה מדבר הרבה על ריב כאלו, על דברים לא כל כך חשובים. הקלף הזה קורה, צריך להסתכל ולא לריב עם דברים שוליים, לא משמעותיים. זה מה שהוא חושב על בחורה. ומה הוא מרגיש? מה הוא מרגיש? מלך הגדי הוא לא כל כך יודע להגיד על האהבה שלו, הוא לא כל כך יודע. זה גבר שהוא הכל בפנים, הכל. מה הוא חושב? מה הוא מרגיש? הנה תראי, הוא כן מאוד מסורתי, והוא כן יש אהבה, כן אוהב, אבל הוא מרגיש אכזבה. הוא מרגיש אכזבה מכל העניין עם הזוגיות הזאת. בואי נשאל לפי טארו מה הצעדים שלו יהיו. מאוד מעניין פה, הקלפים אומרים שיש פה באמצע בחורה שהיא לבד, אנחנו יודעים שהיא לבד, היא עובדת, אבל אני רואה שבגלל הקלף הזה אני רואה שהוא כן רוצה להחזיר אהבה, זה התחדשות, זה כן אהבה אמת, זה דומה לקלף הזה שיש גביעים. נשאל על האישה, קודם כל, מה היא חושבת על גבר? מה היא חושבת על מלך הגדי, מלך המטבעות, מזל גדי, מה היא חושבת עליו? תראי, היא חושבת, קודם כל יש פה אהבה, עוד פעם, הסמטות, אבל מצד הזה, מצד ימין ירח, ופה נסיך החרבות. זאת אומרת, יש אהבה, היא יודעת, היא חושבת שכן הוא אוהב, אבל אני עכשיו אפתח קלף, נראה מה זה ירח, על מה זה בדיוק, וגם קלף הזה אומר שבגלל שמזל גדי הם אנשים מאוד כאילו קשים, קשה להם לבטא את האהבה שלהם, אז היא חושבת שהוא קצת קשה, ביקורתי כזה, ובואו נראה מה זה. ירח וגם כהנת הגדולה, אבל הוא לא כל כך היה מדבר אמת, מפני שזה וגם זה הרבה אומרים על זה אשליה, מסתיר וזה סוד, וזה קלף הזה אומר שהוא היה נשוי. עכשיו אני רוצה לשאול לפי טארו מה היא מרגישה. מה היא מרגישה? הבחורה פה היא חושבת יותר מדי לפי ראש, היא יותר מדי חושבת, כאילו עם ראש קר, לפי הלוגיקה ולא לפי הרגש. היא ככה חושבת יותר מדי, אבל קלף הזה אומר שהיא כן, היא גם אוהבת, האהבה שלה מאוד נקייה, מאוד טהורה,
וגם יש פה תקווה שכן מגיע לה אהבה, מגיע לה שמה שהיא רוצה, שיתייחסו אליה ברצינות, וכן היא רוצה שמה שמגיע לה היא צריכה לקבל. מסר לבחורה, מה היא צריכה לעשות? מסר לבחורה. המסר לבחורה פה אני רואה שהקלף הזה אומר שהיא כאילו בנה פה קיר ולא רוצה, היא כאילו מסתכלת פה כאילו היא כבר אחרי טראומה וזה, והיא כאילו לא רוצה כבר להכניס לחיים שלה אותו. אבל פה אומרים שכן, היא כן צריכה, יש סיכוי גדול שהיחסים הם כן התפתחו, והיא צריכה לחשוב, היא צריכה לחשוב מחדש, פשוט צריכה לחשוב מחדש. רוצה לשאול קלפי טארו עוד מסר לבחורה. מסר פה אומרים שהיא צריכה לצאת ממצב נפשי קשה, יכול להיות שהיא צריכה זמן, קצת להתבודד, לקחת זמן, לחפש תשובה, וגם היא צריכה, קלף השטן הרבה אומר שהיחסים פה הם בין גבר ואישה, הם היו מאוד מאוד, זה קלף אומר שהם היו, הם לא יכולים, אפילו למה פה היה קלף הזה שהייתה קשורה מאוד אליו, זה קלף גם אומר שהם מאוד קשורים, הנה פה יש את הקשר הזה, הם קשורים אחד לשני, ומאוד מתאימים, אינטימי, הם מאוד מתאימים, ונכון זה לא היה, היא לא הייתה מרוצה מזה, היא לא הייתה מרוצה, הייתה במצב רוח ירוד, ומסר בשבילה לקחת הפסקה, להמשיך ככה, לקחת הפסקה, לראות, היא צריכה לחכות ממנו צעד, הוא צריך לעשות צעד בשבילה. זה המסרים. ואני רוצה עוד ככה מסר, מה מצפה לזוג הזה. מה מצפה? אני רואה שלא כל כך, לא. הקלפים אומרים שבינתיים לא. אפילו שהוא כן רוצה, הוא כן רוצה לחדש, אבל בינתיים הקלפים אומרים שלא. אני ממש מצטערת מה שקורה פה בינתיים. נראה שבוע הבא. אבל בינתיים לא. זה קלף חסרים, הזוג פה הם לא כל כך מאושרים, קלף המוות, בינתיים הם בהפסקה. גם היא צריכה לקחת קצת זמן, לחשוב מחדש. טוב, תודה רבה. זה המסרים וזה הפריסה. ואני מקווה שהכל יסתדר, ונקווה לטוב, ושיהיה לנו טוב, ושיהיה יום טוב, וממש הצלחה ואהבה לכולם. ואני מבקשת שתרשמו לערוץ שלי, זה יעזור לי להתקדם את הערוץ שלי. תודה רבה לצופות שלי שכותבות לי תמיד חיובי, אני מאוד מאוד שמחה לקרוא את זה, ושיהיה לכם רק טוב והרבה הרבה אושר ואהבה. אמן. ביי.